דניאל הזכיר בהקדמה שלו את החזון, את החזון. צריך להגיד שהיהודים המציאו את החזון, לא היה חזון לפני המקרא. כי שוב, העולם העתיק שהניח שהעולם תמיד היה, גם הניח שהוא תמיד יהיה והוא תמיד יהיה אותו דבר. זאת אומרת, יש קיץ, חורף, סתיו ואביב, יש ירידות ועליות, יש מוות ולידה וכך הלאה, הדברים חוזרים על עצמם. ברגע שהעברים התחילו ללכת אחרי היוצר, הם התחילו לתפוס את ההיסטוריה כפרוגרס, כתהליך שאנחנו הולכים יותר ויותר אחריו, אנחנו כל הזמן מתקרבים אליו באיזשהו אופן. ולכן, מתוך זה התפתחה תפיסה שהעתיד הולך להיות שונה מן העבר, בעתיד נהיה יותר קרובים אל היוצר. וזה בעצם בגילום העמוק והשלם ביותר של זה, חזון אחרית הימים בנבואה, מכירים את ישעיהו פרק ב', הרעיון הזה של האדם שהלך הכי הרבה, שבעצם עולם שלם שהולך אחרי היוצר ומשתף פעולה במסע הזה של הליכה אחרי היוצר. העתיד הולך להיות שונה מן העבר, ולא רק שהעתיד הולך להיות שונה מן העבר, מרגע שנתפס שהעתיד הולך להיות שונה מן העבר, המחשבה על העתיד משנה את ההווה. זה אגב עוד שינוי גדול בין מה שאפשר לקרוא לו פסיכולוגיה של מקורות היהדות, לפסיכולוגיה נגיד הפרוידיאנית שעסקה הרבה מאוד בעבר. העבר שקובע את ההווה, אצל היהודים, העתיד באופן פרדוקסלי קובע את ההווה, כי הדרך שבו אתה חושב על העתיד או מתכונן לעתיד, הוא מה שקובע מה תעשה היום. אם אתה מאמין בשנת 1920 שהולכת לקום מדינה יהודית בארץ ישראל, ואתה מאמין שיש לך מקום שם, אתה, יש לך חזון, אתה הרצל הציב תמונה, אתה התלהבת, התאהבת בתמונה הזאת, אתה מאמין לזה עכשיו. אם אתה מאמין לזה, זה ישנה את ההווה שלך יותר ממה אבא ואמא עשו לך שהיית קטן. העתיד ישנה את ההווה, ההתרגשות אל העתיד, האמונה בעתיד, ההתגייסות אל העתיד. לכן חזון העתיד הופך להיות יסוד מרכזי, זה אגב הפך להיות, אני לא אכנס לזה, הפך לזה, כל מיני קלקולים גדולים מאוד שקראו לזה כמו להרבה מאוד דברים בהיסטוריה היהודית, אבל זה שוב הפך להיות מנכסי היסוד של העולם בכלל, התפיסה הזאת שהעתיד הולך להיות שונה, העתיד הולך להיות אחרת. התפיסה הזאת של חזון, חזון כערך, היום בכל רעיון עבודה בארצות הברית למנהל בדרג בינוני שואלים אותו, what is your vision for this job? מה החזון שלך לתפקיד הזה? האם יש לך, האם אתה תקדם אותנו הלאה? האם אתה תרים אותנו עוד מדרגה? או פשוט תמשיך לנהל את הדברים כמו שהם? האם אתה יכול לראות את השלב הבא של ההתפתחות של העסק הזה? ועוד, אני אציין רק עוד יסוד אחד. אני כמובן נושא עוול לתרבות העשירה הזאת, אבל במקום שבו ההליכה אחרי היוצר נתנה לנו את היתרון העיקרי, היכולת להיות יצירתיים, להיות יוצרים, יוצרים מאוד, מאוד אינטנסיבי, זה צריך אגב להגיד, אחד התכונות הגדולות של אני חושב שאחד ההסברים למה יש כל כך הרבה יהודים בין רשימת מקבלי פרס נובל במדעים למשל. אתם יודעים, 25% מהם במדעים, לא בהומניסטיקה, בפיזיקה, ביולוגיה וכך הלאה. אני חושב שקודם כל כי הם הולכים אחרי היוצר, הם ממשיכים את ההליך הזה, אבל יש עוד דבר שהם לא עושים, הם לא מעלילים. זאת אומרת, כשמישהו אמר לאיינשטיין, תשמע, אבל הפרופסור הגדול לפיזיקה אמר שכל מה שאתה אומר זה שטויות. אז איינשטיין אמר, הוא באמת פרופסור מאוד גדול, אבל אני לא יכול להתעלם ממה שאני מוצא, כאילו, אני לא יכול. יש, או במילים אחרות, יש לי סמכות אחת יותר גבוהה מהפרופסור הזה. אנחנו לא מעלילים את הסמכויות הגדולות בחיים שלנו.